אהלן חברים, ברוכים הבאים לערוץ, שבוע טוב ותודה רבה שאתם מצטרפים. אם אתם חדשים, אז כאן אנחנו מדברים על שוק ההון. אני גם אספר לכם מה חדש ומה מעניין שם וגם מה אני עושה באופן אישי. אפילו הסרטון האחרון שהעליתי, שיתפתי בו איפה השקעתי יותר מ$16,000 מתחילת 2022. עכשיו אנחנו נדבר על החדשות האחרונות, על איך השווקים נראים ומה צריך לעשות. ועוד כמה דברים מעניינים שרכזתי עבורכם, אז שווה לכם להישאר. אז קודם כל, אם נכנסתם לעולם ההשקעות רק בכמה חודשים האחרונים, אתם לא מבינים לאן לעזאזל נכנסתם ולמה הייתם צריכים את כל זה. הכסף שעבדתם כל כך קשה עבורו, רק הולך ומאבד מערכו. אם אנחנו מדברים על המדדים המובילים בארצות הברית, אז יש לנו בעצם שלוש כאלה שבדרך כלל נוהגים לדבר עליהם ולהשוות את הביצועים שלנו לביצועים של המדדים האלה. אז הנאסדאק או ה-QQQ אם תרצו נפל בכ-13% מתחילת 2022, ה-S&P 500 שמרכז את 500 החברות הגדולות ביותר נפל בכ-8%, אולי טיפה פחות, והדאו ג'ונס שמרכז את 30 החברות הגדולות והתעשייתיות המזדקנות והמיושנות נפל בכ-5%. אפשר לראות שגם הקורלציה עובדת הפוך, כי כשהכל טוב בדרך כלל הנאסדאק מוביל את העליות והדאו ג'ונס מפגר מאחור, אבל כשהכל פחות טוב אנחנו רואים את הנפילות שאנחנו רואים. חשוב גם לדבר על המצב בין רוסיה לאוקראינה, ההסלמה הזאת בין שתי המדינות ועוד כמה מדינות שכנראה ייכנסו להתערב במידה ובאמת יהיה משהו, ועל רקע הכותרות האלה דווקא מניות נשק מזנקות, כשבראשן לוקיד מרטין, חברה אמריקאית ששווה יותר מ$100 מיליארד, זינקה ב-11% מתחילת השנה, וכל המדד, כל האינדקס הזה של חברות aerospace and defense, כלומר חברות הגנה, נשק וכאלה, עלו ב-1% מתחילת 2022, שזה אולי לא הרבה, אבל זה הרבה ביחס לנפילות של המדדים האחרים. בנוסף, על מה אנחנו עוד נדבר, על מה מוביל את הנפילות האמיתיות, מה באמת מדאיג את המשקיעים, אנחנו נחדד פה כמה דברים שאולי דיברנו עליהם כבר קודם, אולי שמעתם עליהם גם בערוצים אחרים, אבל אני אזרוק גם כמה משפטים משלי, ונדבר על תובנות של מנכ״ל investing.com על הנפילות בקרב חברות ההייטק הישראליות שהגיעו לוול סטריט בשנת 2021. אז יהיה ממש מעניין, תישארו איתי, תלחצו על הלייק, תזכרו שכל מה שאני אומר זה לא המלצה או תחליף לייעוץ השקעות מקצועי, ואם אתם רוצים ללמוד איך לעשות ראפ, אתם יכולים גם כן לדבר איתי. יאללה, בואו נתחיל. אז תודה רבה שחזרתם חברים, אם אנחנו עדיין לא מכירים, אני אדם ויינשטיין, זה הערוץ שלי, אתם מוזמנים לעקוב, ללחוץ על הפעמון. בנוסף אני מזמין אתכם לוובינר שאני מקיים ביום שישי הקרוב בשעה 13:00. אני יודע שאתם מנסים להתחמק מהמטלות המעצבנות של הבית, לנקות, לבשל, לעשות כביסות, כל הדברים האלה, אז יש לכם תירוץ, אתם גם לומדים, אתם גם מתחמקים מכל המשימות האלה, ויש לכם פה משהו באמת לגיטימי, אז שווה לכם לבחון את זה. יש לכם לינק למטה בתיאור. בגדול, המפגש הולך להתעסק באיך להעריך מניות. אני במשך שעתיים מנתח 3-4 מניות שונות, ממש מ-0 עד למצב שבו אני מביא איזשהו מחיר יעד. כמובן שהוא לפי האמונה שלי, לפי המודל הזה שאני מלמד, לפי המספרים שאני מציב שם, וזה לא איזושהי המלצה או דחיפה לפעולה, אלא בסך הכל נועד כדי ללמד אתכם איך אני מבצע את השלבים האלה. אז לכל מי שהתעניין, עכשיו יש לכם הזדמנות אשכרה להירשם למפגש הזה, וניפגש ביום שישי. טוב, בכל מקרה, אז התחלנו לדבר על הנפילות בשווקים, וזה באמת באמת לא נעים. אחת הכותרות המרכזיות שבולטת עכשיו בכל מקום זה כמובן ההתנגחות בין פוטין לבין כל שאר העולם, פחות או יותר. אפילו מדינת ישראל, ראש הממשלה, הודיעו לכל הישראלים שנמצאים בפגישות עסקים באוקראינה, באמצע החורף. מעניין איזה עסקים, נתחיל לחזור משם ולהתפנות, כי כנראה שבשבוע הקרוב הולכת להיות פלישה והדברים הולכים להתחמם ככל הנראה. אז אנחנו נדבר על זה, אבל נשאיר את זה לשלב טיפה יותר מאוחר, כי התכלס שמה שמוריד את השווקים זה לא בהכרח הדבר הזה, אלא זה יותר, בוא נגיד, מוסיף קצת למדורה, נקרא לזה ככה, אוקיי? אז החשש המרכזי הוא מכל מה שקשור לאינפלציה, אוקיי? מדד המחירים הצרכן שהתפרסם ממש לפני כמה ימים בשבוע שעבר, מצביע על כך שיש אינפלציה של 7.5%, והאמת שזה שבר כל תחזית לרעה לעומת מה שאנליסטים ציפו שיהיה, כמעט כל מדד, איך שלא מסתכלים על זה. עכשיו אינפלציה, למי שלא יודע מה זה, אז אולי הוא לא יודע מה זה, אבל הוא בטוח מרגיש את זה כשהוא הולך לסופר, כשהוא משלם על החשמל, כשהוא מתדלק את האוטו. בקיצור, זה אומר שהמחירים עולים. יש לזה הרבה מאוד השלכות פחות טובות על הצמיחה שלנו, כי כשזה מגיע לרמות יותר מדי גבוהות, זה באמת מתחיל להיות בעייתי. קודם כל, אנשים מתחילים להתנהג בצורה יותר דפנסיבית, הם פחות קונים מותרות ויותר מנסים לאגור ולשרוד, יותר מתמקדים במוצרי צריכה חיוניים. דרך אגב, אפשר לראות שגם מדדים שעוקבים אחרי מוצרי צריכה חיוניים נפגעו פחות, הרבה פחות מהמדדים הבולטים, אפילו מהדאו ג'ונס.
ובנוסף, אתם יודעים, זה יכול לפגוע בעוד דרכים. למשל, אם עובד רואה שלאט לאט המשכורת שלו לא מספיקה כדי לקנות בסופר כל מיני מוצרים, אז הוא יכול לבוא בדרישה לבוס שלו, בוא תעלה לי את השכר. אם הדרישה הזאת מגיעה מהרבה מאוד עובדים בכל העולם, פחות או יותר, אז זה פוגע ברווחיות של החברות בשורה התחתונה. עכשיו, אני מזכיר לכם שאחת הדרכים להתמודד עם אינפלציה שטיפה גבוהה, לא טיפה, הרבה יותר גבוהה מהנורמה, זה בעצם לעלות ריבית, שכבר מדברים על זה הרבה מאוד זמן. הפד כל הזמן מתחמק מזה, דוחה את זה, והאמת, אני לא נוגע בנושא הזה יותר מדי בערוץ, אבל בגדול העלאת ריבית יש לה השפעה לא טובה על השווקים, כי הדבר הראשון היא מייקרת את הכסף, כלומר, חברות יצטרכו לקחת הלוואות ולהחזיר אותן בריביות גבוהות יותר, וזה כמובן יקשה על הצמיחה ועל הרווחיות שלהן, ובנוסף משקיעים במצב כזה הולכים לאלטרנטיבות השקעה בטוחות ושקטות יותר ופחות למניות, ובנוסף אפשר גם להוכיח מתמטית לפי מודל DCF, איך ערך מניות אמור כביכול לרדת, במידה ויש אלטרנטיבות השקעה יותר בטוחות. הסברתי את זה גם כן בהרחבה בסרטונים אחרים. ובכללי יש הרבה לנו, ובכללי יש הרבה אי ודאות, וזה מה שמשקיעים הכי שונים. ברגע שהדברים יהיו יותר ברורים, יותר רגועים, אני מניח שאנחנו נחזור למגמה יותר חיובית. אבל הדבר שאתם לא צריכים לעשות זה כל היום לעקוב אחרי זה, וכל הזמן לתזמן את התיק שלכם לפי מה הפד הולך לעשות. זה בזבוז זמן, כי אין לכם מושג מה הם יעשו, מה הם יגידו, ויותר מזה, גם אם אתם יודעים מה הם יגידו, מה הם יעשו, כי אתם כל כך קוראים, אתם כל כך מעודכנים, עדיין אין לכם מושג איך זה ישפיע על השווקים, ומה כבר מתומחר בפנים, ומה כבר לא. לכן אני מציע לא להתעסק בזה בכלל, והמשקיעים שאני עוקב אחריהם, וגם המשקיעים הגדולים ביותר בעולם, כמו וורן באפט וכאלה, לא מבססים את החלטות ההשקעה שלהם לפי מה הפד יעשה בשנה הקרובה או בשנה שלאחר מכן. מה שכן, צריך להמשיך להחזיק בעסקים טובים, להסתכל על המאזנים של החברות, לראות שלחברה אין יותר מדי חובות, כי אם יש להם, זה יכול לשים אותם במצב מאוד מאוד בעייתי. וכמובן, זה זמן לא רע להתמקד בעיקר בחברות שכבר היום מייצרות רווחים, ופחות חברות שמתומחרות על סמך רווח שיגיע בעוד הרבה מאוד שנים, אם בכלל, כי אלה החברות הראשונות שנפגעות. מצד שני, בנקודה שבה אנחנו מדברים עכשיו, כבר הרבה מהחברות האלה נפגעו בהמון אחוזים, אנחנו תכף גם נדבר על זה טיפה יותר. לכן יכול להיות שדווקא שם יכולה להיות הזדמנות, כי בוא נגיד, המידע שאני מדבר עליו עכשיו הוא לא חדש, וכבר קרו הרבה מאוד ירידות. אני לא יודע אם זה התחתית, אני לא יודע אם פה זה נגמר, אבל לא הייתי מבטל לגמרי את הרעיון בלהשקיע במניות צמיחה מהסוג הזה. קיבלתי הודעה מעניינת היום בבוקר, אני אקריא לכם אותה, אני לא אחשוף מי כתב לי אותה, לא שיש בזה איזושהי בושה או משהו כזה, אבל בוא נדבר עליה גם כן. איפה זה? שנייה אחת, סליחה. הנה, מה קורה אחי? לדעתך צריך לצאת מכל הפוזיציות בגלל העניין של רוסיה. אז אנחנו חוזרים לעניין של רוסיה. אז תשימו לב לניסוח של ההודעה. לצאת מכל הפוזיציות. עכשיו, לפי הדעה האישית שלי, ואני מניח שהרבה מאוד משקיעים אחרים יתמכו בה, בשום מצב, בשום אירוע נקודתי גדול ומפחיד ככל שהוא יהיה, אנחנו לא יוצאים מכל הפוזיציות. כי דבר ראשון, זה אומר שאנחנו סוג של מנסים לתזמן את השוק, שזה נידון לכישלון מלכתחילה. אפשר להצליח בזה פעם או פעמיים לאורך חיים, אבל כאסטרטגיה ארוכת טווח זה לא יעבוד. ואם אנחנו יוצאים מכל הפוזיציות, אנחנו גם צריכים לדעת בדיוק מתי לחזור. האמת שגם סטטיסטיקות עבר מוכיחות שגם אם אתה יודע בדיוק מתי לחזור, אתה עדיין לא תנצח את השוק בטווח הרחוק, ומה שעדיף לעשות זה פשוט להישאר ולקנות בזול עם הירידות ולאזן את הפוזיציות למטה. בנוסף, אל תשכחו שאם אתם מממשים עכשיו את כל התיק ומוכרים אותו, במידה ויש לכם פוזיציות רווחיות, אתם הולכים לשלם מיסים הרבה לפני הזמן שתכננתם, ובקיצור זה פוגע ב... זה לא משקיעים ככה, בקיצור זה יותר מתאים למאמרים. אנחנו, לפחות מי שאני עובד איתו ומלמד אותו ולומד ממנו, אף פעם לא עושים דברים כאלה, אז לא חשוב כמה אירוע גדול שהוא לא יהיה, לא מנסים לתזמן את השוק, למכור את הפוזיציות, לצאת, להיכנס, פחות אני מאמין בזה. ותמיד תזכרו שכל האירועים האלה שמפמפמים לכם בחדשות, תמיד נועדו להפחיד, כי פחד הוא ממש עובדתית וסטטיסטית, גורם להרבה יותר קליקים מאשר כתבות על אופטימיות ועל דברים טובים, וזה בגדול, מדעית זה מוכח, זה טבע האדם, כי אנחנו רוצים להגן על עצמנו ולדעת מאיפה יגיעו הסכנות, ואני חושב שגם התקשורת בארץ ואולי אפילו בארצות הברית טיפה מנפחים יותר מדי את העניין הזה של רוסיה ואוקראינה, ואני לא באמת מאמין שיש שם איזשהו חיכוך חם. אני גם מקווה שזה לא יקרה, כי לחלקנו יש שם חברים, יש שם משפחות וכאלה. האמת, אתמול במקרה התקשרתי לחבר מהצבא שעבר לגור באוקראינה, וכשסיפרתי לו, מה אתה לא מפחד, כששאלתי אותו אם הוא לא מפחד עכשיו מכל הכותרות, בנט אמר לישראלים לחזור, ביידן אמר שתהיה פלישה, וזה הוא כאילו הסתכל עליו
כאילו אני מטומטם, הוא צחק עליי ואמר לא, כולם פה מסתלבטים על זה, אף אחד לא מאמין לפוטין. מצד שני הוא היה די סטלן בצבא, אז לא יודע אם שווה להקשיב לו, אבל נראה לי שמפמפמים את זה יותר ממה שזה באמת, ויוצרים את הפאניקה הזאת, את האובר קליקים, את החשש, כמובן שזה משפיע גם על תיקי השקעות שלנו, לפחות בטווח הקצר, אבל האמת שבטווח הארוך השוק ידע להתמודד עם מלחמות, ואפילו קראתי שבזמן מלחמות השוק לא נופל כל כך הרבה כמו שאתם הייתם חושבים שהוא ייפול בגלל כל האי-וודאות וזה, אלא להפך, הוא דווקא נשאר, הוא כן נופל, אבל בצורה די מתונה והרבה פחות חמורה ממה שהייתם מדמיינים. טוב, אוקיי, אז עכשיו הנושא האחרון להיום הוא קשור למנכ"ל investing.com. מה גיליתי בשבועות האחרונים? שגם אתר investing.com, גם אתר Seeking Alpha, שזה בין האתרים האהובים עליי, אני אפילו משלם לו כסף, וגם אתר TipRanks, כולם אתרים ישראלים שמתעסקים בהשקעות, אתרים מאוד מוכרים, אתם בטח שמעתם עליהם. אז יש לנו את מנכ"ל Investing, קוראים לו עומר שבילי, אני מקווה שאני מבטא את שמו נכון, וכתבת שער בגלובס בעצם מראיינת אותו, והוא אמר כמה דברים מאוד מאוד מעניינים ששווים התייחסות כאן בערוץ שלנו, אז קרדיט לגלובס או whatever, אל תתבעו אותי, זכויות יוצרים וכאלה, כל הקרדיט אליכם ולעומר המנכ"ל המוכשר. אז בקיצור, הכותרת אומרת, חברות לא רווחיות יאנשו, האיש שצפה את המפולת במניות הטק, בטוח שעדיין לא הגענו לתחתית. כותרת כזאת מפוצצת, שוב, מפחידה, אבל יש פה הרבה מאוד תובנות מעניינות שהוא רוצה להגיד לנו. אז ככה, כולם מדברים על זה בחודש האחרון, אבל אני כבר מנובמבר-דצמבר, כנראה נובמבר-דצמבר 2020, מדבר על ה-silent crash, התרסקות מניות טכנולוגיה מהדרג השני שלא מורגשת. אני אמשיך פה בלי לקרוא, כי זה יכול להיות ככה טיפה יותר משעמם, אבל בגדול, מה זה silent crash? קרש זה כשהמדדים המרכזיים שדיברנו עליהם בתחילת הסרטון מתחילים ליפול בצורה דרמטית. עכשיו הם נופלים, אבל לא בצורה כזאת קיצונית, כבר היינו נפילות הרבה יותר חמורות מזה בהיסטוריה. לעומת זאת, אם אנחנו הולכים למניות טכנולוגיה ספציפית, חלקן נפלו בין, בוא נגיד, בין 40% ל-80% ב-12 חודשים האחרונים, אבל אף אחד לא מדבר על זה יותר מדי, בגלל שזה לא המדדים הבולטים שמוחזקים בעיקר על ידי חברות הטכנולוגיה, אוקיי? אז הוא אומר ככה, אני לא חכם יותר מאחרים, אבל פשוט הרבה שנים על הכביש, משקיע בבורסה מגיל 13, מעניין, לא הרבה אנשים נחשפים לעולם הזה בגיל כל כך מוקדם, אבל לאט לאט אני מקבל יותר ויותר פניות גם מחבר'ה צעירים, אז לחבר'ה האלה כנראה יש עתיד מזהיר, ויזם באינטרנט מגיל 20, זה יצא לי לראות הרבה מחזורים של עליות וירידות, לכן היה לי ברור שמתישהו יבוא תיקון חריף. בדיעבד הוא צדק. שוב, הוא עכשיו מתראיין על משהו שהוא אמר לפני הרבה זמן, אז כביכול הוא באמת חזה את הדברים. אז תראו משהו מעניין שהוא אומר. השווי של חברה הוא סך כל המזומנים שיכולה לייצר. זה לא הגדרה ממש מדויקת, יכול להיות שהם חתכו פה כמה משפטים כי לא יודע למה, אבל בגדול זה כל המזומנים שיכולה לייצר בעתיד מאובנים להיום, כן? לפי מודל DCF שכבר הזכרנו אותו גם קודם לכן בערוץ, בערוץ, גם בערוץ וגם בסרטון, בטווח הארוך היא חייבת לייצר תשואה, בין אם בדיבידנדים או באמצעות הגדלה עקבית של הרווחים, המשהו, כן, אני מוחק פה את המילה, אומנם דחפה קדימה תהליכים דיגיטליים שבמקום בעשר שנים קרו בשנה וחצי, אז יש מהפכה אמיתית ונוצר ערך אמיתי. אבל השוואים התנתקו מהמציאות, משפט מאוד יפה, קרוב לוודאי בגלל כמויות הכסף האדירות שהבנקים המרכזיים הדפיסו, הדפסת כסף מהירה תמיד תייצר תופעות לוואי, וכך התקדמות הטכנולוגית יחד עם הכסף הזול הביאו לאופוריה ולתמחור לא הגיוני. זאת אומרת, תבינו, כשחברה מתומחרת בשווי של כמה עשרות מיליארדים, כמו הרבה חברות ישראליות שהגיעו לוול סטריט בשנתיים האחרונות, צריכים להיות מספרים מאחורי זה שבאמת מצדיקים את זה. בין אם זה במחירות, ששם זה עוד סבבה, אבל גם כשזה קשור לרווחים, וכל החברות שעליהם הוא מדבר, וכל החברות האלה שנפלו בהמון, הן חברות לא רווחיות, הן חברות שהן עדיין בשלב של צמיחה, הן משקיעות הרבה מאוד כסף בלגדול כמה שיותר מהר, ובסופו של דבר השוק בא בחשבון עם העסקים האלה, ובתקופות כאלה של ריבית עולה, וכל האי ודאות שיש מסביב, החברות האלה נפגעות ראשונות. זה לא אומר בהכרח שהשקעות מאוד מאוד רעות לטווח ארוך, יכול להיות שהדברים עוד ישתקמו, ויכול להיות שגם מי שקונה עכשיו בזול יתוגמל בעתיד, אבל צריכים להבין את המשחק, והוא הרבה יותר תנודתי מלהשקיע בפפסי או משהו כזה. בואו נמשיך לראות מה עוד עומר אומר שהוא מעניין ובעל ערך. אז הוא אומר ככה, בואו נראה שלא פספסתי פה כלום, כן, יופי. אז הרבה יזמים נגררו אחרי הבנקאים. אם מביאים ילד, יזם בן 35 לוול סטריט, ואומרים לו שהחברה שלו שווה 5 מיליארד דולר, אז אין סיבה שהוא לא יאמין לזה. אבל אני חושב שהרבה יזמים ומנהלים התבלבלו. הייתי קורא רעיונות עם יזמים וכולם דיברו על איזה שווי הם יוכלו להגיע. כלומר, יש איזשהו, גם איך נקרא לזה, אמביציה
להנפיק בשווי שהוא כמה שיותר גבוה. גם כל האינסיידרים, כל המנכ"לים, כל המשקיעים הראשונים, כולם מרוויחים מזה, והיום לעשות הנפקה זה דרך לעשות אקזיט, כי אם אני משקיע באיזושהי חברה והיא פרטית, אז אמנם יש לי מניות, אבל קשה מאוד להמיר אותן למזומן, אז האינטרס שהמניה תיסחר בכמה שיותר גבוה, שתהיה כמה שיותר בועתית, כדי שאני בתור משקיע התחלתי שלקחתי סיכון מטורף ולהשקיע בסטארט-אפ של כמה חבר'ה שיצאו מ-8200, אעשה כמה שיותר כסף. בכל מקרה, הוא אומר ככה, אף אחד לא דיבר על מה העסק יעשה ואיזה רווחים הם ייצרו. חצי מהיוניקורנים חשבו מה השווי שלהם ולא על איך תומכים בשווי. זה כמו שדיברנו, חייבים להיות מספרים שמגבים את הערך של החברה. כמו שאתם רואים עכשיו, ריביאן שווה כמה עשרות מיליארדים. בסופו של דבר השוק יאבד סבלנות אם הוא לא יראה מספרים שבאמת תומכים בשווי מטורף כזה. אם איפה הייתי? כן. אז הוא אומר ככה, בשביל לתמוך בשווי של 10 מיליארד דולר, פה זה כבר טיפה מתמטי, הם יצטרכו להרוויח בין 300 ל-500 מיליון דולר, אם לא היום אז בעוד 3 עד 4 שנים. אפשר לדבר על זה טיפה יותר באופן נרחב, זה יוצא מכפיל רווח של בערך בין 30 ל-40 ל-3-4 שנים קדימה, זה גם די יקר, אם לא מראה את האמת, אבל בסדר. בכל מקרה, לגייס מיליארד דולר ולעשות מסיבות עם DJ, אני לא רואה את החוכמה בזה. ולבסוף שואלים אותו אם אנחנו לקראת סוף גל הירידות, אז הוא אומר שבגדול הוא עדיין לא ממש יודע, כאילו אף אחד לא יודע בגדול מתי גל הירידות יסתיים. אז הוא אומר חברות רבות מהדרג השני עדיין נסחרות מעל השווי ההוגן שלהן, ולא מצדיקות את הגדרת היוניקורן שלהן. נראה שבוול סטריט קצת חוזרים ליסודות, כלומר לפונדמנטלס, וחברות שלא יראו נתיב לרווחיות יאנשו, בטח אם סביבת הריבית תשתנה. אז אני משאיר לכם לינקים למטה לכתבות, גם לכתבה הזאת וגם לעוד כתבה בכלכליסט שממנה לקחתי את המידע שדיברתי עליו בהתחלה, ואני מקווה שזה יתרום לכם הרבה מאוד ותקבלו החלטות נבונות בהתאם למה שאתם באמת מאמינים בו. בסדר? אז אני מקווה שנהנתם מהסרטון, אל תשכחו להירשם לוובינר ביום שישי אם להעריך מניות זה משהו שמעניין אתכם, ותשמנו לייק אם אהבתם את הסרטון, אנחנו ניפגש פה בסרטונים הבאים שיעלו בהמשך השבוע, אוהב אתכם המון, יאללה ביי.